לדעתך לעבור לתלמידים, לאהוב את הלימודים? אני חושב שמצד האמת, תלמידים, הדבר שהם הכי אוהבים אותו זה לימודים. ילד איך שהוא נולד, אם תסתכל על בני אדם, תראה שילד ככל שהוא יותר צעיר, יותר שמח, ככל שהוא מתבגר, הוא יותר, הוא מתחיל להפסיק להיות שמח, עד שהוא חוזר לזה. אוקיי, עכשיו אמרנו שילד שמח בגלל הלמידה שלו. הדבר העיקרי שמבדיל ילד ממבוגר, זה הפונקציה של הלמידה. כמובן שיש עוד דברים, שהמבוגר צריך להתמודד עם עוד דברים וכו' וכו', אבל הדבר, אחד הדברים הכי מרכזיים אצל ילדים זה העניין של הלמידה. ילד שהוא נולד, כל דבר חדש עבורו זה בעצם למידה. אפילו לקשור את הסרוכים של הנעליים, הוא חווה את זה כלמידה. זה לא איזו פעולה רוטינית שצריכים לעשות אותה כדי לצאת ידי חובה. כל דבר הוא חווה אותו כלמידה. וילדים, נגיד לדוגמה, נגיד שהם רואים צעצוע חדש, אז הם מאוד שמחים. למה שמחים? כי יש פה איזו חוויה של למידה, איזו חוויה של התחדשות. ולכן כעיקרון ילדים אוהבים למידה, ככה שלשאול אם אפשר לגרום ילדים לאהוב את הלימודים, זה כאילו, זה מתבקש מאליו. השאלה שצריכה לשאול, זה איך לא לגרום לילדים לשנוא את הלימודים, כי מטבעם הם אמורים לאהוב את הלימודים. יותר מזה, כל בני האדם בעולם, השמחה של האדם בכל התחומים, איכשהו זה בסוף נוצר מנושא של למידה, בכל התחומים. עכשיו, אם כאן הדוגמה של ילד שנהנה ללמוד מאיזה שקיבל צעצוע חדש, שאמרת, ונעשה לו את המרחק בין זה לבין סיטואציה הלמידה שיש לו בית הספר, אתה נראה שאותו דבר שקוראים לו גילוי, הוא כבר נאבד. זאת אומרת, לא בגלל הילד או התלמיד, אלא בגלל הסיבה שבו הוא נמצא. יש מורה, האמת אצלה, התשובה אצלה, היא אומרת לילד מה נכון ומה לא נכון. לא תמיד היא גם בטוחה בזה, אתה יודע. נכון. זאת אומרת, מילא אם היא באמת הייתה באה בפוזיציה של יש לי איזה משהו בעל ערך ללמד, אבל הרבה פעמים גם המורה בכלל בקטע של בוא נעביר את הזמן ביחד, אני אומר בסדר שלכם, תעשו טוב, אל תפריעו, ולא הרבה מעבר לכך. בדיוק. לא באה להנחיל להם איזה משהו. זאת אומרת, הילד נמצא באיזושהי סיטואציה שאותו רצון בסיסי שיש לו ללמידה במקור קיים, אולי זה כמו איזשהו רואה שקצת קופתה אבל קיימת, ובמבנה הזה של הכיתה הנורמלית קשה לו להביא את זה לידי ביטוי. ועכשיו הוא בעצמו צריך לעשות איזושהי חשיבה או עבודה או הבנה פנימית איך להחיות את אותה אהבה שדיברת עליה. עכשיו, הילד צריך לעשות את זה, או זה שמחנך אותו צריך לגרום לילד לא להרוס את זה? בעולם אידיאלי, זה כמובן... תראה, לבקש מהילד להחיות בתוכו את שמחת הלמידה זה דבר מאוד נחמד, אבל זה נכון כבר לבקש את זה. זה יותר נכון לבקש את זה לאדם בוגר, לא מילד. זאת אומרת, ילד הוא עוד בתהליך של התפתחות, להגיד לו, טוב, מאה אחת נסה לגרום לעצמך לאהוב את הלימודים, זה נכון, אבל אם אתה לא יודע לגרום, אם אתה כאדם בוגר, אם המחנך כאדם בוגר לא מסוגל לגרום לילד לאהוב את הלימודים, אז איך הילד אוהב את הלימודים? זאת אומרת, אם המחנך היה שם את עצמו במקום של הילד, אוקיי, המחנך מדמיין את עצמו כאילו הוא הילד. והמחנך היה אומר לעצמו, אם אני הייתי הילד, הייתי אוהב את הלימודים כי... כשאתה בא לעזור לבן אדם בכל כל תחום של טיפול, אתה כאילו צריך לשים את עצמך בנעליים שלו, לדמיין את עצמך עם הבעיה שלו, ואז את הפתרון שהיית עושה עבורך, אם היית במצבו, פשוט לתת לו את זה. אוקיי, או לתת לו את הפרספקטיבה שהוא הצליח להסתכל על הבעיה שלו, ואיך אתה היית מסתכל אם היית במצב שלו. עכשיו, הילד לא אוהב את הלימודים, אוקיי, או לא מתענה בלימודים. עכשיו, המורה, מה שאמור להיות, זה שהוא יבין מה באמת טוב בלימודים, למה באמת הלימודים מעניינים. ושהמורה יצליח, אם המורה היה מבין מה התועלת שהלימודים נותנים לתלמיד, אז המורה היה יכול לשדר לתלמיד, לגרום גם לתלמיד להסתכל על הלימודים דרך עיניים של המורה. אבל אם המורה עצמו ניגש ללימודים בצורה של למען המשכורת, או למען, בעיקר למען הבייביסיטר, או למען כל שלטון אחר, כי בדרך כלל רוב המורים גם כן לא באמת... רוב המורים אין להם את החדוות לימוד אפילו ממה שהם עצמם מלמדים. אתה יודע, הם חוזרים על חומר של שנה שעברה, אין פה איזה חדוות יצירה. המורה לא חווה איזה התחדשות, המורה חווה סוג של מוות. סוג של, הוא פועל מתוך שנה, הוא לפני השיעור מכין שתי דקות את החומר, יאללה, בוא נעביר לכם את החומר, נכין אתכם לבחינה ולכו הביתה. אז שהמורה חווה את זה ככה.
אז התלמיד ברור שחווה את זה ככה, ולמה? כי התלמידים, הרף שלהם יותר גבוה, גם הרף שלהם יותר גבוה, הם מחפשים יותר ריגוש. עכשיו, המורה, מה זה למה? כי התלמיד עוד לא התרגל לניוון של המבוגר. אומרת, המבוגר כבר התרגל לסבול בשקט. הילד עוד לא התרגל לסבול בשקט. ילד הוא עדיין לא מעולף. אוקיי, כשהוא רוצה משהו הוא עושה אותו, הוא עוד לא התרגל לצמצם את הרגשות שלו. עכשיו, לכן, ברגע שהלימודים לא מעניינים, אז למורה יותר קל להכיל לימודים לא מעניינים, כי הוא כבר התרגל לסבול בשקט. אבל ילד, שהוא לא רגיל לסבול בשקט, אז אם הוא מקבל בתשדורת שהלימודים לא מעניינים, והוא, אתה יודע, הוא כאילו מטבעו, הוא מישהו. אז אם הלימודים לא מעניינים, אז הוא מתנהג בהתאם, כאילו. אז כל מה שהוא עושה כל השיעור, זה מנסה להעביר אס-אמסים, הוא לחפש איזה עניין בתוך השממה הזאת. עכשיו, העניין המרכזי, שאלת השאלות, או אחת מהשאלות, זה בעצם איך לגרום לילדים לאהוב את הלימודים. כאשר הנחת עבודה אומרת שאם יאהבו את הלימודים, אז גם יצליחו בלימודים, וגם יוכלו להוציא מזה, וגם יוכלו אחר כך להשפיע ב... זה גם משפיע להם על החיים מחוץ לבית ספר. והאמת שהכל מתחיל במחנך. זאת האמת, אין דרך... אלא אם כן הילד יותר חכם במחנך, אבל הוא כבר לא צריך באמת את המחנך. אבל עקרון זה חד מתחיל במחנך. זאת אומרת, אם המחנך יהיה לו את הפשן, את התשוקה על הנושא, והוא... רק אז הוא יוכל לסחוף אחריו את התלמיד. אם לא, זה כמעט עבוד מראש העניין. עכשיו בוא תסרטט לי את הדמות של המחנך האידיאלי. מי אותו אחד שיכול לסחוף את התלמיד, מה צריך להיות בו, מה הוא צריך לעשות. אתה יודע, אני עכשיו מחנך פוטנציה ואני רוצה ללמוד איך לעשות את זה. תן לי איזשהו כיוון. הייתי שמח לקבל גם משהו שהוא רעיון מסר קוני דרך, וגם אחר כך לראות איך אפשר לפרוט את זה. אז קודם כל, השאלה מי הוא מחנך היא שאלה כללית יותר, כי בינינו השאלה הזאת היא רק תת שאלה של כל שאר תהליכי החינוך. לדוגמה, בוא נגיד שעכשיו יש מאלף סוסים. גם הוא יכול להיות שהוא מאלף את הסוסים והם לא מקשיבים לו, אז השאלה צריכה להישאל מי ראוי לאלף סוסים, או כיצד, מה אמורה להיות האסטרטגיה של אילוף סוסים? זו שאלה בדיוק נכונה כמו לשאלה הזאת. אם ניקח את זה יותר, נגיד הורה מחנך את הילדים והילדים לא שומעים לו, אוקיי, אז כיצד הורה אמור לחשוב? או אם ניקח את זה יותר, נגיד בן אדם מנהיג אחריו אנשים, וגם הם לא כל כך שומעים לו, אתה יודע, יש מלא תקנונים במלא דברים ולא תמיד שומעים, והשאלה היא טוב, מי אמור להנהיג? ואם אפילו ניקח את זה האדם כלפי עצמו, אז גם האדם עצמו מחנך את עצמו, וזה לא תמיד עובד לו. כאילו, האדם מחנך את עצמו לא לכעוס, וזה לא עובד לו. מחנך את עצמו לעשות משהו, ואין לו עניין. מחנך את עצמו זה, ועושה מה שבא לו. זאת אומרת, זה גם עניין, יש פה בעיה כללית יותר. וזה בעצם התשובה. כי בסופו של דבר, הגענו לאדם עצמו. זאת אומרת, מחנך אמיתי זה מצד האמת. תראה, יש תמיד צמצומים. אנחנו מתחילים באידיאל, ואז אנחנו מתחילים להתפשר. אבל קודם כל נלך על האידיאל. באידיאל, מחנך זה מי שצריך לחנך את עצמו. עכשיו, הרעיון הוא שהאדם הוא עולם קטן. אוקיי? ומצד האמת, בכל אחד ואחד בעולם יש את סך כל הכוחות האפשריים, את סך כל היכולות, וסך כל התכונות, וסך הכל. שזה, עכשיו, וגם בילד, וגם באדם מבוגר, וגם במחנך, וגם בפרופסור, וגם במשוגע, בכולם יש את סך כל, את אותו סך כוחות. אלא מה שאצל כל אחד זה בא לידי ביטוי אחרת. עכשיו, כשאתה מחנך ילד, כל מה שאתה, סך כל היכולות שלך יש אותם גם לילד. אבל גם כל התכונות של הילד יש אותם גם לך. עכשיו, אם לילד, לדוגמה, יש רצון להתפרע, גם לתוכך יש רצון להתפרע. עכשיו, אם אתה, כאדם, הצלחת להשתלט על הרצון שלך להתפרע ולאזן אותו עם דברים אחרים, אז אתה יכול להשפיע על הילד. כאילו כל התכונות של הילד שלא אוהב ללמוד, הרי ילד לא אוהב ללמוד לא כי הוא מופרע, פשוט יש לו, הוא מחפש, יש לו את הסיבות שלו, זאת אומרת, הוא לא טיפש, יש לו פשוט את הסיבות שלו למה הוא לא אוהב ללמוד. והסיבות האלה הם גם בתוך האדם עצמו כאדם בוגר. זאת אומרת, כי המקרה של ילד שלא אוהב ללמוד הוא רק מקרה פרטי של איזה מקרה של אדם שלא, נגיד, לא רוצה לעשות איזו משימה. אוקיי? כאילו זה אותו התנגדות, כאילו בן אדם, פשוט מה שמחנך צריך לעשות, אפרופו דרך, מה שמחנך צריך לעשות, מחנך צריך להסתכל על התלמיד ולחפש איפה הבעיה של התלמיד נמצאת בי. זאת אומרת, אוקיי, התלמיד כרגע...